ביס אחרון. איך קוראים לשם הפגישן הקטניות? ביבי נתניהו. ביקור, אני רוצה שגן יצבל הפי דיקח. אני אוהבת איך שביבי מנהל את המדינה, את מבינה? מושם בשוחד שמאשם את גנקס בלפיד. יאיר לפיד, יאיר לפיד, קח אותי משתי ידיך לעתיד. אני חושבת שראש הממשלה צריך להישאר. נעזוב אותך מילי, אפשר לחשוב פה מי, וקח לך בלונדינית אמיתית. שאלנו תהיו שנתי, נסעתי וראיתי פשוט פוסט ענק של גבאי. אתה הולך להביא את זה. למרות שכולם יודעים שהוא לא הולך באמת להביא את זה. ביבי נתניה. הוא עושה שנגיד באים לפגוש אותו, כל הקיר שלו מלא ספרי תורה, למרות שהוא בחיים לא קרא אותם. ראש ממשלה צריך להיות עם שכל הכי טוב בארץ. הוא צריך להיות אינטליגנט, למה אם הוא לא יהיה אינטליגנט, אף אחד לא יבחר בו. ביבי וגנץ ולפיד, זה כאילו הכי טוב. אבל לא יודע מי הולך לקחת את זה. גבאי, מפלגת העבודה. לא, הייתי מצביע לגנץ ולפיד, אבל אחי, אני אוהבת את גבאי. אני מאמר שהפעם יבחרו בגנץ ולפיד. כי ביבי כבר היה איזה כמה פעם ביבי נבחר. משאירה את ביבי. למה אני צריך לא. לעשות חיים קשים? כמו רון חולדאי ואסף זמיר. הגיע הזמן לדור הצעיר להחליט. לא לי משהו בן 90 שצריך כבר לצאת לפנסיה. מי שבאמת צריך לבחור בו זה אבא שלי. על מיליון אחוז זה אבא שלי. 100%, 100%. טריליון אופי זה יותר הרבה. צריך בחירות כי כאילו... כי זה לא כיף שיש ראש ממשלה אחד והוא מרוויח את כל הכסף. כי העם צריך שיהיה לו מנהיג שהוא רוצה בו. מה זה בחירות? שרובו רוצה בו לפחות. עברו 4 שנים. אם זה מ-2015 אז עברו 4 שנים. יש בחירות. לא רוצים שלראש הממשלה יהיה קשה בעבודה. כי הוא עובד קשה. אז למה לא להחליף? הסבירו לי את זה. ימנים רוצים לצרף את כל הערבים אלינו? הפוך. אני רק יודעת שאבא יותר אוהב את הימין, אבל אני יותר אוהב את השמאל. גנץ ולפיד הוא מהשמאליים, נכון? למרות שהם אומרים שהם באמצע, הם לא ימנים ולא שמאלנים. אבל לא יודעים שהם שמאלנים. שמאלנים זה אנשים שחושבים ששלום יגיע בדרך של... חוזק? לא, בדרך של לתת לאנשים את מה שהם רוצים. ימנים כבר יש להם כוח, כאילו, כי יד ימין זה הרוב יד החזקה של כולם. הימנים הם כאילו דואגים לסביבה. אני מאמינה שהשמאל לא היה עושה חוק כמו חוק הפונדקאות או חוק הלאום. אז את בעד הימין? כי ימנים חושבים שאם נהיה מדינה יותר חזקה, זה יביא שלום. ושמאלנים חושבים שאם יש שלום, אז מדינה תהיה יותר חזקה. אף אחד לא בעד מלחמה. כולם רוצים שלום. אני למשל לא כזה מתחבר לשלום. שאם אני כותבת בצד זה, אז שמאלני, ואם אני כותבת בצד זה, זה ימני. ימנים זה הגדרה של אנשים ששומרים על הארץ, הם די נגד בעד פינוי יישובים ולתת אותם... איזה חוק היית מחוקקת? הייתי מחוקקת. מה זה? מה זה? חוק, להמציא חוק. ימי שלישי? לא ישנים. שבת חייב כל הזמן ללכת לאכול חריף. של הילדים יהיה כל יום שהוא חופשי, שהמורות יוכלות כל יום. היא מתה על חריפים. אני מתה על מתוק. דיקטטור זה מישהו ש... מה זה המילים האלה? דיקטטור. אני לא יודע, זה לא סיפור לי. בן אדם שיש בו את השליטה בכל העם. מה זה אומר, שליטה בכל העם? דיקטטורה זה שרק השליט בוחר. עדיף דמוקרטיה מן הסתם. אלא אם כן אני השליט, אבל זה דיקטטורה. דמוקרטיה זה להגיד שאנשים יכולים להצביע, כמו בחירות לראש תל אביב. זה המילים שהמבוגרים ממציאים. אז מאיפה לנו לדעת ילדים? פשוט תגידו לנו מה זה.